الأسنان لو سمحتي. בחודש האחרון אנחנו עשינו פה מערכת של הכנות, גם ביחד עם המנהל התיאום והקישור, כוחות מג"ב שנמצאים פה בגזרה. בנינו פה מערך שלם כדי לאפשר בעצם לכל המתפללים לעלות לירושלים, כל מי שעומד בקריטריונים כמובן, ולקיים את הפולחן הדתי שלהם. אנחנו פרסנו פה גם כוחות של מג"ב וכוחות נוספים, וביחד עם התיאום והקישור שלנו, כדי לאפשר לכולם להגיע לירושלים ולהתפלל כמו שצריך. המצב כרגע בשליטה, אנחנו ערוכים פה בכוחות מתוגברים, בואו נשמור על זה ככה.